מה המצב חברים? שלום לכם, ברוכים הבאים לסרטון חדש. היום בסרטון יש לנו כאן פוקימון שקיבל סייקיק פנקס לאחרונה, מתקפה שכמו פויזן פנג מדבפת הערב את ההגנה ועושה אחלה נזק בתמורה בנוסף לזה. כן, סוובט, פוקימון עם טייפינג כמו של לוגיה, סייקיק ופליינג, ממש נחמד. שמתי אותו ביחד עם שני פוקימונים שאני ממש אוהב לשחק איתם בליגה, סוואמפרט וג'יפיסק, ובואו פשוט ניגש לקרבות. כן. מובסטים רגילים על כולם. פותח עם סוובט וזו תהיה המטרה, לתפוס סוג של עשב, פייטינג, אתם יודעים, כל מה שאדמה פחות מסתדר איתם. אז ליד מדיצ'ים זה נהדר, דאבל רזיסט לקאונטר, וזה בעצם מאפשר לנו להיות בטוחים שאם הוא רוצה להרוג אותנו, הוא לא יכול להסתמך על הפסטים שלו, הוא חייב צ'ארג'ים, וזה חייב להיות דאבל אייס פאנץ'. אז כאן זרקתי את האריאל אייס, אפילו שאני די בטוח שהוא יגן, למקרה שהוא לא יגן, אני זורק את האריאל אייס, וכאן אני עושה כמה פארם שאני רוצה, כי אני יודע שאני יכול לספוג את הפסטים, ומהטווח הזה כבר סייקיק פנקס יהרוג, אז הצלחתי לנצח מדיצ'ם, בלי להשקיע יותר מדי מגנים. החלפתי כאן לתוך סטנפיסק, כאילו עכשיו כשאני רואה את מה שיש לו מאחורה, לא ממש הייתי חייב, תכלס, לא באמת הייתי חייב, כי אתם יודעים, סוובט עם מעט HP לא הולך לעזור, אבל זה יכול להיות נחמד עם קונפיוז'ן אחד על הניד הקווין, אם הוא לא יבחר לגן פה, כאן הוא יודע ש... טוב, הקרב הזה כבר גמור, כן, יש לי סוואמפרט מאחורה, מכסח גם ניד הקווין וגם בסטיודון ביחד, הקרב הזה עוד נגמר לפני שהוא התחיל. אוקיי, הקרב הבא הוא פותח עם... צ'ארם ניינטלס, ואני אחליף ישר, שימו לב שאני מריץ כאן סלאג' וייב על על הסוואמפרט, ופה רשמתי בסרטון שאני מריץ ארת'קווייק, תריץ ארת'קווייק, אני לא יודע למה נכנסתי פה עם הסלאג' וייב, תכף אני גם מחליף את זה, כן, בקרבות הבאים. בקרב הזה למשל ארת'קווייק חד משמעית היה יותר טוב. נלך פה על עוד סלאג' וייב אחד, שנייה אחת לפני שאנחנו מתים. וולריין פוקימון שלא רואים הרבה, כאילו רואים הרבה פחות, הוא עדיין טוב, שלא תבינו לא נכון, והוא גם הולך להיות טוב נגד הקבוצה הזו, אבל אפשר לגמרי להסתדר איתו. גלריאן סטנפיסק, אני מאוד אוהב את המט שלו מול וולריין, וכאן הוא בוחר להחליף ישר למדיצ'ים. הייתי יכול לזרוק את הארת'קווייק לפני שהחלפתי, בחרתי להחליף ישר, ו... כן, הוא זורק את האייס פאנץ' ונוכל לתפוס את זה בצורה ממש טובה. אני מאמין שאני אעשה כאן עוד שלושה פס... אוקיי, בחרתי לזרוק עוד שניים. נלך כאן על האריאל אייס, אני לא מאמין שהוא יגן כאן. אוקיי, הוא בחר שלא להגן. הוא יוכל להגיע כאן לעוד אייס פאנץ', ואני בוחר להגן מזה. אוקיי, סורי על זה. בכל מקרה, בוחר לחזור עם וולריין, ואני לגמרי לוקח את זה. הכל שאלה של משהו מאחורה, אני יודע שהוא לא נמצא כרגע על ארת'קווייק, אז אני יכול לזרוק רוקסלייד בלי לפחד שהוא יזרוק עליי צ'ארג' מוב. מה שיש לו, נכון, אני זוכר מה יש לו מאחורה, זה היה ניינטיילס. אוקיי, הקרב הזה גמור. טוב ששמרתי על על הסטנפיסק. בכל מקרה, קרב הבא הוא פותח לתוך טרווננט, אני לא יכול להחליף החוצה, ועל הנייר זה ליד מזעזע. זה ליד מזעזע, כן, הוא עושה לי סופר אפקטיב עם השאדו בול. אני, כן, סוובט לא הפוקימון הכי טנקי בעולם, אז אני לא ציפיתי שהקרב הזה יהיה טוב כמו שחשבתי, כן? בחרתי להישאר כאן ולא הגנתי מהסיד בומב, אז כן, תראו את זה, אני לא הייתי צריך להשקיע מגן, הוא כן השקיע מגן, ואני כרגע במצב די סבבה, ההגנה שלו מדובפת, מילה מצחיקה מדובפת, בכל מקרה הוא בחר להחליף לתוך לנטרן, ואני לא מחליף כאן נטו כי אני יודע שאני לא מריץ ארת'קווייק על ה... סוואמפרט מאחורה, וזה עוד חיסרון שיש בלא להריץ ארת'קווייק על סוואמפרט. כאן הוא בוחר להגן על הלנטרן שלו, ופשוט נטו כי הוא יודע שהוא יכול להוציא עוד מגן, אבל הארת'קווייק הזה כבר יפגע, ואני לא כל כך אוהב את המצב שלי בקרב הזה כרגע, אפילו שאני לא חושב שהוא על שאדו בול. הכל שאלה של מה הוא חוזר כאן, אם הוא חוזר עם טרווננט. אוקיי, הוא לא חוזר עם טרווננט.
מה שקרה פה עכשיו, אני... זה לגמרי שיחק לטובתי, בואו נגיד ככה, שהוא ניסה לתפוס פה את המתקפה. אני לא זרקתי ישר, האסטרטגיה שלי פה הייתה בעצם לתפוס את הארת'קוויק על סוומפרט, בגלל שאני ידעתי שהוא לא על זה, אז עדיין הוא החלפתי, אבל הוא ניסה לתפוס את הארת'קוויק בעצמו. הקרב הזה במצב כרגע די גמור, אני לגמרי הייתי שמח אם היה לי פה הארת'קוויק, טוב זה רק רוקסייד כמובן, אני אין סיבה לפחד מזה. אם היה לי פה הארת'קוויק הייתי מצליח את המשחק הזה די בקלות, אבל... קודם כל אני לא אזרוק סלאג' בוי ועל סטאמפיסק, אפילו שהייתי יכול. ואני יודע שהוא כרגע יכול להגיע רק לרוקסלייד. העובדה שלא היה לי כאן ארת'קוויק סתם שם את הקרב הזה במצב שהוא... אתם יודעים, טיפה כזה מציק לעין, זה לא היה צריך להיות כזה תמוד, אני הייתי אמור לשחוט אותו בשנייה שהגעתי לסלאג' ווייב. בכל מקרה, משחק טוב, אופס, כן, בואו נמשיך את הקרבות. פותח עם טלון פליים והבקליין שלי די חזק על זה, אבל אני לא אחליף ישר. נזרוק את המתקפה. ונגן מהמתקפה שלו, הוא זורק פליים צ'ארג'. אני יודע שהוא ממש כרגע על זה, אז אם הוא בוחר להגן פה, בוא נראה מה הוא בוחר לעשות, אם הוא לא מגן פה ניצחתי את ה-1-1, אם הוא בוחר להגן פה אני יודע שאני יכול להחליף לסוואמפרט, וזה בוודאות יהיה פליים צ'ארג'. וסוואמפרט פשוט יכול לתפוס את זה. סליחה, לא את ה-1-1. בכל מקרה, הוא השקיע רק מגן אחד, לא שני מגנים, טעות שלי. אוקיי, הוא מחליף למדיצ'ם, אני יודע שזה נהדר בשבילי. הוא מחליף, נכנס למדיצ'ם, כי סטאמפיסק לא יראה את המדיצ'ם, סוובט יוכל לנקות אותה אם היא בוחרת להגן כאן, וזה היה פה CMP, אז המצב שלי בכלל נהדר. דיינמיק פאנץ', אוקיי. כנראה שהמתקפה השנייה שלו זה אייס פאנץ', והוא לא יספיק. בעצם הוא לא זרק את זה, אני חושב שהיה לו את זה. ביי ביי מדיצ'ם, אין לו מגנים, יש לי עוד מגן אחד והקרב הזה גמור, אני אבחר להישאר פה עוד טיפה, לזרוק את הסייקיק פנקס. אני לא חושב שזה היה הכרחי, לא נראה לי פשוט הייתי אמור להחליף ישר, אבל אמרתי אם אני כבר בקרב הזה, אז נדבף אותו. מהטווח הזה, ארת'קוויק כבר יעשה מספיק, אני לא מפחד בכלל, הקרב הזה כבר די גמור, נטו כי יש לי מגן, גם אם זה ארת'קוויק, אני יכול לא להגן כאן ולשרוד את זה בצורה ממש טובה. יש לו פוקימון מאחור שהוא יכול לעשות עוסק, זה הטלון פליים, אני זוכר את זה. אמרתי מבחינתי לטעון עד 1000 אנרגיה, כל עוד יש לי מגן, אני לא חושש מהעסק. וגם כשאין עוד דיבאף אחרי שהוא ניקה אותו, הוא עדיין די נמוך, ואני יכול להרוג אותו עם ארת'קוויק אחד, משחק טוב. הקרב הבא הוא פותח עם וואטר גן לנטרן, וכאן כבר החלפתי לארת'קוויק על הסוואמפרט, אז אני במצב... אני יותר אוהב את מה שאני כרגע. אוקיי. מחליף לאלטריה. ו... למה החלפתי את הסלאג' ווייב? אני... זה כאילו מישהו שם למעלה צוחק עליי עכשיו. בכל מקרה, היידרוקנון, זה מילת המפתח. כמה שיותר, אני מגן כאן, אני חייב לשמור על סוויץ', לא מעניין אותי. אז נספים את ההיידרואים. אני לא האמנתי שסוואמפרט יכול לנצח את הקרב הזה, את האמת, אני לא האמנתי. אבל ההיידרוקנון הרביעי יוכל להרוג את האלטריה הזו. והוא בחר להגן מזה. אז לא ציפיתי שהוא יגן מזה את האמת, אבל... כן, ניכנס עם סטאנפיסק. מה שיש לו מאחורה זה כנראה או מדיצ'ם או רג'יסטיל. אני מקווה שזה רג'יסטי, כמובן כאילו בנוסף ללנטרן שלו. שכאילו זה וואטר גן, אז סוובט יכול כאילו להתמודד נגד זה טיפה יותר טוב. כן הייתי חייב לזרוק את הצ'ארג' טיפה מבאס, אני לא יכול להיות על 100 אנרגיה. אבל אין מה לעשות עם זה, הוא חוזר עם לנטרן, כנראה שמה שיש לו מאחורה זה רג'יסטי, כי הוא יודע שיש לי את הסוובט מאחורה. כאן אני חייב להגן מהסרף. ואני אלך פה על הבית. אני לא יודע אם הייתי צריך ללכת פה לבית, יכול להיות שארת'קוויק היה... למזלי הוא הגן מזה, ומספיק להגיע לארת'קוויק. יש לו דרגונייט מאחורה, זה כל כך מבאס, אני שונא שתופסים לי את המתקפה. וואו, זה היה מזעזע מה שקרה פה עכשיו. זה פשוט היה מזעזע. הוא ספר את המתקפות שלי בצורה ממש טובה. ואם נניח הייתי מצליח להנחית את הארת'קוויק, לדעתי הייתי מנצח, כי אני פשוט יכול לשרוד מתקפה אחת של דרגונייט. זה לא שדוב דרגונייט, כן הייתי חייב לעשות תופר אם היה לי עוד איזשהו סיכוי לצליח למשחק הזה. הקרב הזה גמור, אני הייתי חייב לתפוס את המתקפה ולא הצלחתי.
מה אני מדבר? אני מדבר שטויות, הוא תפס את המתקפה והוא כן הצליח, לא הצלחתי להתחמק מזה, בואו נגיד ככה. לא נורא, לא נורא, יש גם מקרים כאלה, אבל שתהיו בעניין שהייתי יכול לנצח את הקרב המזעזע הזה. כאן הוא פותח שוב עם לנטרן ואני מחליף שוב לסוואמפרט. יש לו וינזור מאחורה ואני לא יודע, נראה לי שהייתי אמור ללכת שם על ההיידרו, כי זה סיכוי די גבוה שהוא יגן מזה. עכשיו הוא יכול לא להגן מההיידרו. בכל מקרה, סוורבט אחלה קאונטר לוינזור, אפילו שאני לא יכול לספוג יותר מסלאג' בום בחד, אני לגמרי יכול לקחת אחד. עושה בערך 60% מהדמג' מה-HP שיש לי, וכאן אני חייב לשרוד, כי אני יודע שאני סנפיסק לא יכול לעשות פארם לוינזור, אז אני אבחר להגן מזה, לזרוק כאן את ה... בעצם לא אין טעם לזרוק, כי ארטקוויק בכל מקרה הורג, אני אצליח לתפוס את המתקפה, אבל מה זה בעצם משנה, כי אני בכל מקרה אצטרך להגן מזה. אני לא חושב שיש לי סיכוי בשלב הזה של המשחק, הכל תלוי מה יש לו מאחורה. מאמין שמה שיש לו מאחורה זה סייבליי או משהו? לא. לא סייבליי? אולי. בכל מקרה, אני הולך כאן ישר על הארטקוויק, אני ממש מקווה שהוא לא יגן כאן, אבל הוא מגן כאן. מצייר, מצייר בטירוף, לא נורא. מאכזב פיצוצים לראות אותו תופס לי את המתקפה על ה... אני נשבע לכם שאם הייתי הולך שם על הרוקסלייד הייתי ניצח את המשחק הזה, בעצם לא יודע. בכל מקרה די מבאס, הוא שוב תופס לי את המתקפה, את הארת'קווייק על פוקימון פליינג שיש לו מאחורה, והקרב הזה כבר די גמור, יש לו סרף מוכן ואין לי בכלל אנרגיה על הסטנפיסק. בינתיים כן, אני רק בודק את סוורבט, הלך לי יותר די טוב, הוא מקנטר ממש טוב את מדיצ'ם, הנה שוב ליד של מדיצ'ם, הוא בוחר להחליף החוצה לתוך ליקי ליקי, החלפתי לתוך סוואמפרט כי אני יודע שאני יכול להגיע להיידרו קיינונים לפניו, ואני צריך שניים, הוא צריך שניים, אז אין לי ממש מה לפחד כאן, אני בוודאות מצליח לשמור פה על סוויץ'. למען האמת, הוא החליף לפוקימון נורמל שעושה ליק, אז אני לא ממש ידעתי איזה פוקימון זה, יכול להיות שזה היה ליק טנק ואז הייתי אוכל אותה בגדול. יכול להיות שהייתי אמור להחליף כאן לתוך סטנפיסק, אבל נטו כי זה יכול להיות ליקי טנג. אנשים בדרך כלל לא מריצים ליקי ליקי. בכל מקרה, אני עושה כאן טיפה אובר פארם כי אני יכול. והוא בוחר לחזור עם מדיצ'ם, אז לא השקעתי אובר מגנים. ואני גם מצליח לשמור על סוויץ' ולזרוק היידרו על המדיצ'ם. סוואמפרט פשוט פוקימון טוב, אני יודע שאני אומר את זה בכל סרטון שאני משחק איתו. בכל מקרה, סוובט טוב גם נגד מדיצ'ם וגם נגד נידוקווין, אבל יש לי קאונטר ממש טוב לנידוקווין מאחורה, אז החלפתי עליו. כאן אני יודע שאם הוא רוצה לשרוד הוא חייב להגן מהארטקוויק, ולא אכפת לי, הקרב הזה כבר די בשליטה שלי, שיזרוק כאן מה שבא לו. אני לא רוצה אפילו להגן על הסוואמפרט שלי, גם אם הוא מצליח להגיע כאן לעוד ארת' פאוור, אבל זה יהיה רק פויסן פנג אני חושב. הייתי יכול לעשות אובר פארם, לא עשיתי את זה, לא קריטי. מדיצ'ם תצטרך שני צ'ארג'ים, אבל יש לי מגן על זה בסך הכל שלושה צ'ארג'ים כדי להרוג אותי. אני צריך רק אריה לייס אחד, והקרב הזה גמור. לא אגן כאן אפילו. פאוור הפאנץ', אוקיי. לא, הקרב הזה גמור לחלוטין. סוובט, עושה את שלו, כן. הוא לא פוקימון זול אגב, עלה בערך איזה 200,000 דאסט לחזק אותו. האחד שלי מדורג ממש טוב. שוב, הוא פותח עם מדיצ'ם ואני לא חייב להגן כאן. הצלחתי גם להעביר את הפסט מוב, אז אני אעשה עוד שלושה פסטים אני מאמין, ורק אז נזרוק את האריאליס. אוקיי, הוא בוחר להחליף. לא מפריע לי. טוב ש... לא זרקתי ישר את המתקפה וחיכיתי. יש לי קאונטר ממש טוב לניינטיילס. ג'יפיסק כמובן. ואני לא צריך להגן כאן מאף מתקפה, אני יודע שהוא יחזור עם מדיצ'ם אחרי זה, אז אני ארצה לצאת עם כמה שיותר אנרגיה מהקרב הזה, וכמה שפחות HP, או לפחות... כמות HP שתספיק לי בשביל להגיע לארטקוויק, ומהטווח הזה אני לגמרי אצליח.
זה כנראה יוציא את המגן. או שהוא פשוט בייסיקלי יהיה HP כל כך נמוך. אוקיי, הוא מת. אוקיי. והקרב הזה כבר גמור. יש לי סוואמפרט שעלה מאחורה כל כך הרבה מגנים על סוובט. ועכשיו מאמין שתצליחו לראות את הכוח של פויזן פנג. פשוט לאט לאט מוריד ליריב את ההגנה. והקונפיוז'נים יתחילו לעשות יותר ויותר דמג'. יש לי כאן שני מגנים, אני רוצה לסיים את הקרב הזה רק עם סוובט. והמדשוטים פשוט לא עושים כלום. תראו כמה הקונפיוז'ן עושה, אני צריך בסך הכל עוד אחד. הקונפיוז'ן שעבר כרגע זה כבר יהרוג אותו. משחק טוב. אוקיי, קרב הבא, אני לא יודע מה נסגר איתם, אבל זה ליד כל כך טוב שהוא פותח עם מדיצ'ם. שוב מצליח להעביר את הקונפיוז'ן, הם זורקים בטיימינג לא טוב אפילו, אני לא יודע מה עובר פה, אני לא יודע מה קורה, בכל מקרה. נזרוק את האריאל אייס ישר כשהוא מגיע לאייס פאנץ', נגרור את ה-CMP, סוובט כמובן שהוא ינצח CMP, והוא בחר שלא להגן, אז הוא לא שרד את זה. הוא נכנס עם סייבלאי וזרקתי את הסייקיק פינקס, זה לא הולך לעשות בכלל דמג' אבל זה הולך להוריד בו את ההגנה, ומהטווח הזה אני חושב שאיידרו יהרוג. אני אבחר להגן כאן כדי שהוא לא יוכל לעשות לי פארם. ובואו נראה אם הוא בוחר להגן פה, אם הוא לא מגן פה זה יוריד לו כל כך הרבה דמג'. אוקיי, הוא בחר להגן פה, הוא לא יוכל לשמור פה סוויץ' בשום מצב, אין סיכוי. הצ'ארג'ים של סייבלאי יותר איטיים משלי. ו... יש לו טלון מאחורה ואין לו ממש מה לעשות. הקרב הזה נגמר עוד בשנייה שהוא התחיל. אוקיי, קרב הבא הוא פותח עם סטנפיסק וזה קאונטר לסוובט שלי. יש לי, כן, קרב ניטרלי לזה מאחורה וסוואמפרד שינצח אותו. והנה מתחילים הבייטים. ואני לא כל כך אוהב את המצב שאני כרגע נמצא בו, כי הוא עשה לי בייט עם רוקסלייד. למזלי גם אני מצליח להשיג את המגן. הוא גם פסט אחד לפניי, אז אני חייב לקרוא את זה. או שזה ארת'קווייק או שזה רוקסלייד, אני קורא את זה, ולמזלי הצלחתי להגן מארת'קווייק. כאן אני יודע שהוא יוכל להגיע לארת'קווייק לפניי אם אני הולך פה על ארת'קווייק, אז אני מצפה שהוא יגן פה. אני הולך על הרוקסלייד ואם הוא מגן מזה, אבל... איזה בסה. אני לגמרי הייתי יכול להיות בקרב הזה במצב נהדר כל כך, לא הצלחתי, ניסיתי לתפוס פה את הארת'קווייק על סוובט כי... אין לי ממש מה לעשות. לא הצלחתי, הוא זורק את הרוקסלייד. מחליף לתוך סייבלאי ו... אני ממש לא אוהב את המצב שאני כרגע נמצא בו בקרב הזה. אני עדיין צריך להוריד לו את הסטנפיסק איכשהו. עם סוואמפרט אני מאמין אני אעשה את זה. נכנס פה עם סייבלאי כי אני יודע שאני יכול לשרוד את הפאול פליי אני חושב. אבל אני חייב להשתמש בארת'קווייק. שזה טיפה מבאס. אם הוא חוזר עם סטנפיסק, הוא גם יוכל לעשות לי פארם, אבל אני אוכל להחליף החוצה ויש לו... יש לו בין אזור. הייתי צריך את הסוובט, ולא הצלחתי לשמור עליו. לא נורא. קרב הבא, הוא פותח עם ניינטיילס, כבר ראינו את המצב הזה, ואני אחליף ישר לתוך סוואמפרט. התאפקתי לזרוק את המתקפה, והוא מחליף לזומריל. אז אני אזרוק כאן את הארת'קווייק, אני לא מצפה שהוא יגן במתקפה הראשונה, ואם הוא מגן אז לא אכפת לי. אוקיי. אני יודע שלשמור פה על סוויץ' זה יכול להיות ממש טוב, כי יש לי סטנפיסק מאחורה, אז אני רוצה לעשות את זה. אני יודע שאני גם מסוגל לעשות את זה. נזרוק פה את ההיידרו, אני לא יודע אם הוא יגן כאן, אני חושב שכן. אם הוא מגן כאן זה יהיה נהדר. והוא מגן כאן. הולך פה על הארת'קווייק. זה בטוח יהרוג אותו, ואם הוא לא מגן מזה... אני אצליח לשמור פה על סוויץ', לא מעט HP על סוואמפרט, בוא נראה אם אני אפילו אצליח להגיע לאיידרו. זה יכול להיות מדהים אם הייתי מצליח, אבל לא נורא. אני לא אוהב את ההחלפה שעשיתי עכשיו בכלל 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 בכלל. הייתי אמור להישאר שם, או לנסות לתפוס את המתקפה, או להוציא מגן, או כל דבר אפשרי בערך, רק לא להחליף ישר לתוך סוובט, אבל המצב שלי לא נורא כל כך. בכל מקרה נזרוק את הסייקיק פינקס והוא יורד די נמוך ב-HP
כאילו, תראו את זה. אני לא השקעתי אפילו מגן אחד עד עכשיו, זה המגן הראשון שאני משקיע בקרב הזה. אני יכול להגיע כאן לסייקיק פנקס, ו... זה בייסיקלי היה הורג אותו. עכשיו כאן הוא חייב לזרוק את הרוקסייד והוא עושה את זה. כל כך מעט HP מהטווח הזה, רוקסייד יהרוג אותו. אני לא מסתכן בפארם, אני לא מסתכן כי אם היה לו מהאנרגיה לא ספרתי כל כך אני חושב. אז הוא היה מגיע תוך שני פסטים לארת'קוויק. אבל... כן, ניינטלס לא תוכל להתמודד עם... טאמביסק. כאן הוא פתח עם דיוקסיס, זה ליד הרבה פחות טוב מאשר מדיצ'ם. מצד שני, הבקליין שלי ממש טוב נגד דיוקסיס, אז אני תופס את המתקפה לפני שאני מחליף. די קריטי. היה עדיף אם הייתי תופס את זה, וואי, היה עדיף כל כך אם הייתי מחליף לתוך סטנפיסק, גם דאבל רזיסטד של הטנדרבולט, וגם יכול להתמודד הרבה יותר טוב נגד ויקטריבל. אז כאן אני יודע שאני אצטרך להגן מהמתקפה, אם אני רוצה לעשות פארם, אבל אני אבחר לעשות פארם. והוא חוזר עם בסטיודון. עכשיו אני מתחרט על זה שהגנתי שם. אם הייתי מחליף ל... איך קוראים לזה? לגלריאן סטנפיסק במקום להחליף לסוואמפרט בהתחלה, אני לגמרי הייתי מנצח את המשחק הזה בקלות, בקלות. נטו כי הוא היה חייב פשוט להחליף החוצה והוא לא יכול להחליף לבסטי. בכל מקרה, הוא מחליף עכשיו, הוא יעשה לי סופר אפקטיב עם הקאונטר ואני זורק את הרוקסייד כי אני מצפה שהוא יגן מזה והוא מגן מזה, אין לי מגנים בכלל, הוא עם שני מגנים ואני אלך כאן על הארת'קוויק, כרגע נשאר לו רק מגן אחד. אני ממש מקווה שהוא לא יגן כאן, והוא כן מגן כאן. אף צ'ארג' מוב לא יעשה לי הרבה נזק. אז אני... הולך כאן על הארת'קוויק, ואני... לפחות בשלב הזה של הסרטון, אני לא הספקתי לספור כמה אנרגיה יש לו. על הבסטי... וואו, זה לא הרג אותו. מבאס רצח. לפחות אני יכול לתפוס את המתקפה. נכנס כאן עם בסטי, אני... אוקיי, הוא לא יספיק להגיע לצ'ארג' מוב, הוא כנראה ישתמש בו. כן, נראה לי ש... כן, אני זוכר שהגנתי מזה. בכל מקרה, קרב הזה גמור, הפסט מוב, האחד שעשיתי מספיק כדי להרוג אותו, והוא לא יכול להרוג אותי עם קאונטר אחד. כאן הוא פותח עם שדו דרגונייט, בוא נראה איזה מתקפה מריץ, הוא מריץ דרגון ברייף. נראה לי שזה טיפה יותר טוב לי. בכל מקרה, אני אלך כאן על הסייקיק פנקס, ואני... נראה לי שאני חייב... אוקיי, בחרתי להחליף לגלריאן סטנפיסק. אני יודע שאני... זה הקבוצה, זה סוג של ABB, אז אני ארצה לשמור על הסוובט, ואני חייב להחליף פה החוצה. למזלי הצלחתי לקרוא נכון את הסופר פאוור ולהגן מזה. בוא נראה אם הוא רוצה להגן מהרוקסייד שלי. הוא רוצה להגן מזה. אני אגן מהסופר פאוור שהוא יזרוק עליי עכשיו. זה בוודאות יהיה סופר פאוור. וזה יאפשר לי לעשות עוד פארם. אוקיי, יש לו טנטקרול מאחורה. פוקימון פח אשפה. אני מקווה שהארת'קוויק הזה יעשה מספיק בשביל שהוא לא יוכל להגיע לסקולד. לצערי הוא מצליח. אם הייתי זורק את המתקפה ישר פסט אחד לפני שהוא הגיע לזה, בעצם לא בטוח. בכל מקרה הוא חוזר כאן עם הדרגונייט ויש לי מספיק אנרגיה ומספיק HP כדי לשרוד את הפסטים שלו ולהרוג את הדרגונייט. במצב הזה, הקרב הזה, כן, יש לו לנטרן מאחורה, אז הקרב הזה די גמור. שמח שיש לי פה ארת'קוויק והעפתי החוצה את הסלאג' וייב. אז זה יעשה מספיק כדי להרוג. קרב הבא פותח עם סוובט לתוך סוואמפרט. אני לגמרי אוהב לראות את זה, הוא מחליף לפרוסלס ו... למזלי, אני מקווה שהצלחתי להחליף מספיק מהר, כי היתרון אנרגיה בקרב הזה הוא משמעותי. אם אני לא מחליף מספיק מהר, אז פרוסלס תוכל להשיג אותי במתקפות, ואנחנו לא רוצים שזה יקרה. הוא הולך כאן על אבלנץ', זה לא יהרוג אותי, ולצערי הוא הצליח להשיג כאן CMP. אז ממש מצטער שזרקתי, כי פשוט אם לא הייתי זורק הייתי יכול להשיג 100 אנרגיה, תוך כדי גם להרוג אותו. הוא לא יגן מזה עכשיו, שום סיכוי. מצטער כל כך שזרקתי את המתקפה, היה טעות. הוא חוזר עם סוואמפרט. ואני בוחר להגן כאן, לרדת בשני מגנים נטו כי אני יודע שאני יכול להגיע כאן לארת'קוויק וזה יעשה המון נזק, ואני הולך על הבייט.
אוקיי, הצלחתי להוציא מגן, עכשיו אני אחליף החוצה כשיש לו מגן אחד פחות. והוא נכנס עם סקרמורי. שדו סקרמורי. הוא יהיה חייב לזרוק את המתקפה, הוא לא יכול לעשות לי פארם. אני לא יודע למה לא זרקתי פה את המתקפה, אני באמת לא יודע למה זרקתי את המתקפה, אמרתי אוקיי, שיזרוק את המתקפה, אני רוצה גם לזרוק בטיימינג טוב. הרצון לזרוק את המתקפה בטיימינג טוב עולה לי ב... זה פשוט שטויות, כן? אני לא ציפיתי שהוא יזרוק את המתקפה, אז בגלל זה לא זרקתי בעצמי. בכל מקרה אני אצליח להרוג אותו סקרמורי, יש לו את הסוואמפארט עדיין, ו... הקרב הזה גמור, הוא צריך שני איידרוקנון בשביל להרוג אותי. טוב, עוד קרב אחד, נראה לי שזה יהיה הקרב האחרון לסרטון הזה. אוקיי, הוא פותח עם נידוקווין, וכל השלישייה הזו טובה באיזושהי צורה נגד נידוקווין. הוא מחליף לתוך דיוקסיס, אני אשאר כאן בקרב הזה, ואז אני אבחר להחליף החוצה. כל ג'ארג' שהוא יזרוק עליי פה, יהיה דאבל רזיסטד, כל עוד זה לא סייקובוסט. והוא זורק את הטנדרבולט. מהטווח הזה ארת'קוויק יהרוג אותו, אני בוחר לזרוק את זה, כי אני לא חושב שהוא יגן מזה, אם הוא מגן מזה, לא אכפת לי. הוא עדיין לא הולך לנצח את הקרב הזה. ארת'קוויק עושה המון נזק, אבל לא מספיק. שיזרוק עליי כאן מה שבא לו, לא אכפת לי. תנדרבולט עושה כל כך מעט. המטרה שלי כאן בעצם זה לעשות לו פארם עד הסוף. אני רוצה שיהיה לי את המתקפה לזרוק על נידוקווין, ונראה לי שזה יהיה אפשרי, כי עכשיו הקאונטר דמג' עושה פחות. ויש לי... ארת'קוויק מיוחד, או שני רוקסליידים, איך שתרצו להסתכל על זה. הייתי יכול ללכת פה על הדאבל רוקסלייד אני חושב, אבל הוא בחר שלא להגן מזה. הורג את הנידוקווין שלו, וכבר היינו במצב הזה שסבובט נגד סוואמפרט, ואנחנו יודעים איך זה הולך להיגמר. סבובט פשוט הולך להתעלל בסוואמפרט הזה. הוא כבר יכול לפרוש בשלב הזה. אני אגן כן מהמתקפה שלו. ויש לי עוד סוואמפרט שלם מאחורה, כן? קדימה, להגן כן במתקפה הזו, קדימה, יופי, כל הכבוד, לזרוק את הסייקיק פנגס ולהרוג את הסוואמפרט. הייתי פשוט יכול לסיים את זה עם קונפיוז'נים, אבל לא נורא, לא נורא. אוקיי, אוי, נראה שהסרטון הזה הולך להגיע לבערך איזה חצי שעה. טוב, בכל מקרה. קרב אחרון בוודאות, הוא פותח עם פרוסלס והחלפתי לתוך סוואמפרט. אני לא אחליף לקאונטר הכי חזק שיש לי לתוך פרוסלס, אז... כן, זה יהיה סוואמפרט. הוא נכנס עם הזומריל, לא לפני שהוא הוציא ממני מגן. ואני אזרוק כאן את הארת'קוויק, בוא נראה אם הוא בוחר להגן מזה. אוקיי. זה מביא לי טיפה תקווה שאני יכול לשמור פה על סוויץ', אני מגן עם המתקפה הזו. רק אייסבים, לא הייתי חייב להגן מזה. נלך פה על הארת'קוויק, לא חושב שהוא יגן מזה. הייתי אמור לעשות... טיפה פארם, אני לא עשיתי עוד פארם כי אני הייתי בטוח שהארת'קוויק לא יהרוג אותו, או לפחות לא יוריד טיפה נמוך. הייתי בטוח שאפילו מהארת'קוויק אני אוכל לעשות לו עוד טיפה פארם, אבל זה לא קרה. בכל מקרה, הוא נכנס עם סוואמפרט והוא יגן פעם אחת, הוא יוכל להרוג אותי מהטווח הזה. אין לי מגנים. ניכנס עם סוואבט ואני מקווה שאני יכול לשרוד היידרוקנון, כנראה שכן, כנראה שכן. ואני חייב להיזהר מההחלפה. כי, אוקיי, זה עשה לא כל כך הרבה כמו שציפיתי. אני בכיף יכול לשרוד את המתקפה הזו, והוא זרק כאן שדו בו, זו טעות. אבלנץ' לגמרי היה עושה את אותו דבר, כי הוא בכל מקרה צריך שתי מתקפות, או היידרו מהסוואמפרט, או עוד אבלנץ'. אז שדו בו זה לא יהיה מספיק, אבל לצערי הוא מצליח להגיע לעוד מתקפה עם עם הפרוסלס, ואני חוזר עם סוואבט והקרב הזה גמור, יש לו עוד מגן, ויש לו הרבה מאוד HP על הסוואמפרט. זורק כאן את הסייקיק פנקס. ואין סיכוי שאני אצליח את הקרב הזה, או שרגע מצליח לשרוד על ה-CMP, מצליח להגיע לסייקיק פנקס ועם 1HP להרוג את הסוואמפרט של היריב. אחלה של סיום לסרטון הזה, תודה רבה לכם שצפיתם. אני ממש חושב שהשלישייה הזו לגמרי סבבה, כן? אני לא אגיד טופ מטה, אבל סוואבט בהחלט הרשים אותי, ללא ספק. כן,
תודה רבה לכם צפיתם, שתפו את הסרטון עם כאלה שנראה לכם שזה יכול לעזור להם, ונתראה בסרטון הבא.